צהריים טובים לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגה הלאומית, המחזור ה-13. כאן באצטדיון טדי, הפועל ירושלים מארחת את אחי נצרת במסגרת המחזור ה-13 של הליגה הלאומית. קרן ראשונה במשחק, עבור הפועל ירושלים, גם היא שולחת 6 נציגים באדום שחור לתוך הרחבה של גבר, עושים להתקפה, הנה הרמה לתוך הרחבה, עושה מהגרף. עדן דן, להראל שלום, מספיק זמן להכניס כדור כמו שצריך. הראל שלום, כדור יפה מאוד עכשיו לב ראש של עידן שמש, מרים את הראש של עידן שמש עם הרוחב, והנה השער העצמי, צריך גם מזל בכדורגל, והוא הולך עם עידן שמש. הפועל ירושלים 1, אחי נצרת 0. עידן שמש עם מסירת הרוחב שבסופו של דבר מסתיימת עם כדור ברשת. כובש השער מספר 4 טרק בושנק ניסה להרחיק את הכדור, בסופו של דבר הכדור שלו מכניע את השוער שלו גדמוס. סלימן לוקח את הכדור לתוך הרחבה, מסוכן מאוד שעד אליי עכשיו של הפועל ירושלים, 3 שחקני התקפה מול 3 שחקני הגנה. בדש עכשיו אחד על אחד מול אופק פישלר, הוריד את הכדור לנומביל, מקבל את הכדור בחזרה בדש. איזה כדור פנטסטי לנומביל, זה יכול להיות השני. איזו הזדמנות להפועל ירושלים, כדור ענק שבדש שם לנומביל. השער הגנאי לא משתלט כמו שצריך על הכדור, יכול להכניס את הכדור, זה מה שהוא עושה עכשיו לתוך הרחבה. הנגיחה שמה של עבד יוצאת החוצה, אבל סוף כל סוף הזדמנות מסוכנת מהצד של אחי, אבל לא למסגרת, אבל גם זה משהו להתחיל איתו. אוי, זו טעות של אדלי, אוי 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 אוי, כמעט אחת אחת. הרבה מאוד מזל כאן להפועל ירושלים. ראינו כמה וכמה טעויות כאלה בעונה שעברה של עדל אדבאיו שעלו בשערים לקטמון. ליד חוטבה לוקח את הכדור, זה יכול להיות מעניין עכשיו מחדש של אחי נצרת. חוטבה עדיין, חוטבה יכול להעביר את הרוחב, אבל למה מסירה כזאת יד חוטבה? אחמד עבד עכשיו, עוד ניסיון עבור אחי נצרת, הנה ניסיון של בזיה! איזו בעיטה של נעיף בזיה, יופי של עדיפה של עדל אדבאיו. ההזדמנות המסוכנת ביותר של אחי נצרת מגיעה 6 דקות בתוך המחצית השנייה. יופי של בעיטה של נועף בזיה. אגבדיש עוצר יפה מאוד עם החזה עכשיו, עדיין עם הכדור שם לתוך החווה, מאיזן עם הסיבוב! איזו הצלה של גד עמוס, וואה! יופי של התקפה של הפועל ירושלים. הנה בדש, אחד על אחד מול דבור, עדיין בדש מחפש את רגל שמאל, בדש! הכדור הולך לקורה, וואה, כמעט השער השני של הפועל ירושלים. הזדמנות נוספת לראות את הכישרון הגדול של ברק בדש, בעיקר ברגל שמאל. חוטבה, כדור טוב עכשיו לעברו של אחמד עבד, 3 שחקנים עכשיו בכחול בתוך הרחבה, מתאימים לכדור של עבד, הנה עכשיו עבד בתוך הרחבה, אדלי יורד מצוין. אופי של ירידה מצד השוער הניגרי, והנה מגיעה שריקת הסיום. הפועל ירושלים מנצחת 1-0 קטן את אחי נצרת, אבל זה 1-0 גדול מאוד, ניצחון רביעי בששת המחזורים האחרונים עבור החניכים של זיו אריה.